שלום לכם, כאן שקד, והיום אני מערוץ פיפנס. אז אנחנו מתחילים היום את הפרק הראשון של הדרך לליגה הראשונה, אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל. אוקיי, אז מה יהיה לנו בסדרה הזאת? נשחק עד שנגיע לליגה הראשונה, כמובן, זאת המטרה שלנו. נלמד איך להתנהל נכון לקבוצת פיפא אולטימייט טים, שזה FUT למי שלא יודע. זה הראשי תיבות של זה. נלמד להסתכל על השחקנים שאנו רוצים לקנות לפי הדרישות שלנו, לפי אתר פוטהד, אתר שהוא מאוד מומלץ. נלמד איך לקנות שחקנים בצורה נכונה וחסכונית. נלמד להתנהל נכון עם מערכים שונים ונדע איך לשחק בהם. אני מאחל לכם סדרה נעימה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו פותחים את חשבון האולטימייט שלנו. אנחנו נכנסים לאולטימייטים ויוצרים קבוצה חדשה. לקח זמן קצת, לקח לנו זמן. אני מדלג על ההסבר הזה. אם אתם מתחילים באולטימייטים ואתם לא יודעים, אז אתם יכולים להמשיך את ההסבר הזה, ולכן אתם יכולים פשוט להעביר את הזה ל-No, ואז אוקיי. זה הרכב שלנו, יש לנו 3 שחקני גולד ו2 סילבר. משהו תלוי קל בו. אני רואה שיש לי 4 ארגנטינאים בקבוצה, זה כן. אני יכול להעביר את ההוא לצד שמאל, את הגולד הזה, אבל אני שם לב שיש לי RM בצד השני. אז אני אחליף ביניהם. וככה יש לי כימיה יותר טובה. אני אשים את ה-LB במקום ה-CB ההוא. ומה עוד? אוקיי, אני רוצה להעביר את זה, אני אתן את ההסבר הדפוס הזה. אני רואה שיש לי את החלוץ. אני אשים את החלוץ במקום כמובן. לגולד יש 4 כוכבים סקילים ו3 4 כוכבים רגל חלשה ו3 סקילים. יש לה ברונז 3 רגל חלשה ו2 סקילים, זה גרוע. טוב, אני שם את ה-CDM במקום שלו, ואני שם לב שיש לי CB שאירי וגם חלוץ אירי, אבל הבעיה שאין לי איך לשלב אותם. אין לי קשר שישלב אותם, לכן אני מחזיר את הגולד למקום שלו, לא שזה ישנה משהו, כן? אבל כן. טוב, אני מתבאס שיש לי קבוצה כזאת, כן? אבל נראה איך זה המשחק הראשון. אוקיי, בסדר, נראה לי אוקיי, על הארם יש ארם, רגע, חשב מעניין, כן, יש לי מעניין. בסדר. אוקיי, אני מעדיף לשים את הברונז בצד שמאל, כדי שכל החוליה השמאלית של ההרכב הזה יהיו מקושרים ביחד. ואז לכולם יש 10 כימיה, חוץ מל-LB שמשחק כ-CB. והמשימה הראשונה שלי מתוך ה-18 פרוגרסים זה לשנות את השם של המועדון. כמובן שאנחנו נשנה את השם שלנו לפיפנס, ואת ה3 אותיות מה שיופיע בלוח תוצאות אנחנו נשאיר את זה כ-FIF, שזה ה3 אותיות הראשונות של פיפנס. והמטלה הבאה שלנו היא Sign Alone Player, שזה בעצם להשאיל שחקן כלשהו. יש לנו פה 2 אופציות שלא באות בחשבון, כמובן שזה הסילבר ורונדון. יש לי את היגואין ואת סנצ'ז. לפי דעתי הבחירה האידיאלית ביותר היא סנצ'ז, ואני כמובן אקח אותו. ואני רואה שזה השחקן ארגנטינאי יצא מהקבוצה, אבל אני אחזיר אותו ואשים את סנצ'ז על הספסל. אני לא יודע אם אתם מסכימים איתי, אבל נראה לי שזה הבחירה האידיאלית ביותר לעשות, כי אני מעדיף שכל החוליה השמאלית של ההרכב שלי תהיה מקושרת. ולכן אני אכניס את סנצ'ז לספסל, ובמידת הצורך אני אכניס אותו. זהו בעיקרון, ככה נראה ההרכב שלנו. והמטלה הבאה היא play one season match. ועכשיו אני רואה שזה מפנה אותי לסינגל פלייר, שזה משהו לא מעניין אותנו. אנחנו ניכנס אנחנו רואים שיש לנו את הטים of the season
וגם טוקן דראפט מתנה, אבל כרגע אנחנו נתעסק בזה בפרקים הבאים, ואנחנו מתחילים את המשחק הראשון שלנו באונליין. אז אנחנו מחפשים יריב, אני מזכיר, זה ההרכב שלנו. הגולד הזה, שהחלוץ, יש לנו את כל החוליה השמאלית של ההרכב עם הליגה הארגנטינאית וארגנטינאים, כך שהם משתלבים בצורה מושלמת אחד עם השני, ויש לנו מצד שמאל את ה-RM וה-RB שגם מהליגה הארגנטינאית וגם ארגנטינאים שגם הם משתלבים יפה. היריב שלנו קוראים לו קוראים לו נפולי AC, וההרכב שלו קוראים לו ספוני. יש לו שחקן סילבר ב-CDM, יש לו RW גולד ב-CDM בעגל הטבעי שלו, יש לו LW ב-RN, ויש לו את השוער של וולפסבורג. יש לו את השוער של וולפסבורג ועוד בלם מיליטרי שבמקרה יש לו ומשתלם. אנחנו מתחילים את המשחק הראשון ויאחל לעצמי בהצלחה. אני כרגע מניע את הכדור שלי בהחלט שלי, ובדקה השלישית הזדמנות מסוכנת ליריב שלי. מסתבר שאני עשיתי פה פאול, לא יודע למה, אבל עשיתי פה פאול וזה מצב מאוד מסוכן. אוקיי, צריך להירגע, הכדור הזה במזל לא הגיע לאף אחד, אבל בפעמים אחרות זה כן יכול מאוד להגיע ומצבים של גול. אוקיי, אני מרחיק לא טוב, אבל הכדור אצלו ואני מרחיק אצלו כמו שצריך. לא יודע למה אין פה פאול. שאלו אותי למה? אוי, איזה טעות. אבל זה לא טעות שלי, זה טעות של המשחק, זה מה שאני שונא בפיפה. למה? זה מה שאני שונא בפיפה. תראו, אני לוחצת את השחקן, ואז הבלם עוזב, אוקיי? ואז הבלם עוזב. זה מה שמעצבן אותי. זה מה שמעצבן אותי, מקבל אטרקים, כאילו, נתתי את הכדור בכדור. עכשיו הוא רץ עם הכדור, ואני חושב, אומייגאד. דקה 13, אני מניע את הכדור על הכנף. רואה את השחקן שעושה תנועה, אני שובר לו את כל מערך ההגנה. אני עובר לרגל ימין, ואיזה הפתעה, שמישהו יציל אותי מהביטות האלה. טוב, לא נורא, אני מגביע לצד הרחוב. איזה מסירה גדולה, אני ראיתי סרטונים, טוב, אני חתכתי לו. חתכתי, אבל בסדר, אני עושה לסגור עליו, ואני הופך וישאיר אותו בשביל המגרש, נותן לו פס, ושולח אותו, ואיזה פס גאוני, שובר את שחקן אחד, מוסר לשחקן, ואיזה גול, תודו איזה גול, פשוט מהלך של פיפה. אוקיי, והנער אין לי זמן לדיבורים. אוקיי, היה התקפה שלו, היה אופסייד, אני אמשיך לדבר על המהלך שלי. אני עם מסירה גאונית, אני שברתי לו חצי ממערך ההגנה, אני נכנסתי לאמצע, אני ראיתי את השחקן שעושה תנועה, מסרתי לאחור, ומסתבר והשחקן היה פנוי, והוא שם גול. ועכשיו יש לי עוד הזדמנות עם רגל שמאל, וזה הולך החוצה. טוב, אחלה מהלך. אני מנסה להגביע לקרוב פה עם שתי ברים, כנראה שזה לא המהלך הנכון. צריך להגביע עם לפחות איזה בר אחד לפחות. אני חושב שזה בר אחד לפחות. אני מוסר קצת חוץ, אני מתחיל את המשחק מההתחלה. נכנס לאמצע. אוקיי, איכשהו הכדור אצלי. אוקיי, זו טעות שלי תכלס, לא הייתי צריך להיכנס לאמצע, היה לי עוד מקום בכנף, אבל איזה פס. הוא סוגר, אני עושה את ההטיה, הוא סוגר אותי, אני לא יכול. אני עובר אותו, כמו כלוב, בועט. אומייגאד, הייתי צריך לבעוט פעם שלי, למה זה היה נכנס גול מיליארד אחוז. תסכים אותי, גול מיליארד אחוז. מזמן את השחקן שלו, אבל אני מחכה לו שם למעלה, כי אני חושב שהוא יגביע את זה. אוקיי, זאת הייתה טעות. מגביע את זה. בסדר, אני מחליט את זה. מנסה
רוצה לבעוט מקילומטר, אבל זה לא אפשר. לפעמים הבעיטות האלה נכנסות, כן? אני מדבר אבל בסטנדרטים של שחקנים נורמליים, כמו של גולף, קיצור. אוקיי, או הכדור אצלו. אני שולח אותו הבאה מהאוויר, אבל לא מצליח. תפסוק! ראיתם את הבר כמה זאת וכמה זמן הוא אחוז במסע? טוב, אני מניע את הכדור. אוי, הייתי צריך לשלוח אותו, השדה היה שם פנוי. טוב, אני עושה את ההטיה. הוא עושה חזרה, אבל איזה פס גרוע, תסכימו איתי. לא יודע מה הקטע שלו של כדורים ארוכים, זה ממש לא טוב. אוקיי, כדור אצלי, אני מניע אותו, אבל אני לא מוסר אותו. הכדור עדיין אצלי, אני נאבק איתו. אומייגאד, מה זה המשחק הזה? טוב, ריצה אוטומטית להתנהגה של הפיפה, אבל איזה פס נוראי, ולמה אתה עומד? ראיתם איך הוא הפסיק אחרי, אני חייב להראות לכם, ראיתם איך הוא הפסיק? אומייגאד. טוב, אני מחריג אומייגאד. טוב, אני לא יודע איך הוא לא העיף את זה, כן? הוא לא יודע איך הוא העיף את זה, אבל... טוב, עשיתי פאול, נראה. הוא בועט, הוא עושה שם דברים. כן, הוא בועט, אבל... אולי בהזיות, אני חושב שהוא יכול להפקיד. זה לא גול? זה לא גול? אפילו לא יקרה. אומייגאד. אוקיי, כדור אצלי, אני שולח אותו. אני עובר שחקן, בועט לידיים של השוער, איזה באסה, דקה 82, דקה כל כך קריטית. זה לא טוב. הוא מניע את הכדור באגף, אני למזלי חוסם את המסירה ועושה תרגיל נהדר, עובר אותו כמו פסיכופת, לא יודע כמו. רואה את התנועה שלו, עובר לשמאל, ואני פגע בו אם אני יותר, ראיתי מלמן, פגע בו, אני מנסה להגביע לקצר, עם שתי דברים, אוקיי, אני עובר אותו, והוא עושה לי פאול מכוער. זה עולה בכרטיס צהוב, כן, אבל לפי איך שאני מכיר את עצמי, הייתי יכול לסיים את המצב הזה ברשת. אני מגבל לשחקן ששם בבר וקצת, נוגח, וזה כמעט גול, אי אפשר להחטיא בעיקר כזאת קריטית, דקה 88. איך אני אסתדר ככה? דקה 88. אוקיי, הכדור אצלי. הכדור אצלי, אני עדיין שולח אותו, בסדר. אני שולח את השחקן, מצב של 1-1, ואיזה פספוס. אומייגאד, איזה פספוס. אוקיי, עכשיו הגבלתי כמו שצריך, כן, כאילו... אבל השחקן ברח מהמקום שלו. טוב, כדור גאוני שלו, אני לפחות אבל מסתדר עם ההגנה. הוא פעם ראשונה חותך לאמצע, הוא מגביע, לא יודע למה הוא מגביע. ואני מסדר עם ההגנה. אוקיי, בסדר. אפשר לצאת רגוע. דקה 90. אוי. כדור שלי, לא? איך כדור שלו? תסמכו עליי, תאמיני לי, זה לא הגיוני. טוב, הוא מוסר את זה, ונגמר המשחק. טוב, אז זה היה הפרק הראשון שלנו. אני ממש מקווה שנהנתם. הפרק הבא יהיה ביום חמישי. כמו שאתם יודעים, כל ימי שני וחמישי אני מעלה סרטון. אני מאוד אשמח אם תעשו לי סאב ותעשו לי לייק על הסרטון. אל תשכחו לבקר באתר הרשמי של הערוץ. קישור עכשיו מופיע על המסך. וכמובן לעשות לייק לדף הפייסבוק הרשמי של הערוץ. ואנחנו נתראה כבר בסרטון הבא. ובינתיים, יאללה ביי.